טוב, אנחנו היום נעסוק בעזרת השם בערך הונאה. מאוד מתאים לחודש אלול, כי צריך לעשות חשבון נפש. והונאה כוללת שני דברים. יש שולחן ערוך, חושן משפט, רש כף זין, רש כף חט. רש כף זין, הונאת ממון, ורש כף חט, הונאת דברים. וגדולה הונאת דברים מהונאת ממון. אנחנו בדרך כלל אנשים שמדברים על דיני ממונות, מדברים על גזל. בסדר? גזל זה נדבך ראשון. מעליו, אם אדם עושה גם כן הונאה, אז זה גם הונאה וגם גזל. זה נדבך מעליו. הבעיה שאנשים היום אומרים, בלי להיות חלקלק בלשון, אתה לא יכול לקנות ולמכור דברים. אם אנשים כל הזמן עוסקים במסחר, אז זה הרבה הרבה יותר מצוי שהם ייקשלו בזה. וגם אם הוא בן אדם פרטי שהוא בדרך כלל לא עוסק במסחר, אבל הוא כן צריך למכור דירה, הוא כן צריך למכור רכב, ואז מצפים, לכאורה, הלכה מצפה מאדם, כל המומים תגלה, ואל תגיד, שמע, כך תבדוק מה שתפסת, תפסת, אלא הלכה מצפה מאדם שיגלה, ויגיד, שמע, יש בעיה כזאת, בעיה כזאת, אבל רוב האנשים אומרים שאם הם יגידו, אז הם יודעים שהם לא יוכלו למכור כלום. לא את הרכב ולא את הבית. יש לו כל הבית שלו ירוקת. מה שעושים בדרך כלל, מביאים איש מקצוע, משייף את זה, צובעים לפני המחירה, בן אדם בא, קיץ, הוא לא יעלה על זה בחיים. זה בית יפה, בית בלי נזילות, בית מצוין. אין, לא זה, אני לא שאני יודע. דתי. בא באדם, קונה דירה, משקיע סכום של כמה מיליונים, נכנס לדירה. פתאום בחורף הוא רואה, הניצנים נראו בארץ. מה זה? אמרת שאין נזילות? לא יודע, אצלי לא היה. אולי תבדוק, זה בגברה, זה לא בחפצה, זה בעיה. כנראה עבירות שלך גורמים לך לכל מיני בעיות. אותו דבר באוטו, הוא בא, מוכר את הרכב, הוא מבסוט, אומר ברוך השם, ברוך שפטרנו, הוא מתקשר אליו. לפעמים זה לשני הצדדים, לפעמים יש כאלה, הם עלוקות. מכרו לו את הרכב, ועד שהוא לא מוציא החזר, הוא משגע את המוכר. תשמע, החלון לא נפתח. בסדר, תתקן אותו, אצלי היה נפתח, תתקן אותו, מה אתה רוצה ממני? אחר כך הדלת, המזגן לא מספיק איזה, הנה השבוע, שאל אותי יהודי, קנה רכב, הפעילו את הרכב, המוכר היה תמים, הפעילו את הרכב, הפעילו את המזגן, כנראה לא יודעים לחוץ כמו שצריך על הכפתורים, אומר לו, תשמע, בלי מזגן, אתה מוכר לי רכב, אתה יודע, קיץ, תוריד משהו, הוריד לו מהסכום, הלכו לבית של אח שלו, של הקונה, אח שלו אומר, לא, לא לחצם פה, לא חץ מזגן, עובד כמו שצריך. הוא הוריד לו סכום, צריך להחזיר לו? צריך להתקן אותו, הוא יחליט. לא, צריך להגיד לו שהמזגן עובד. נו, ואז מה הנפקמין הזה שהמזגן עובד? שעבדנו עליך. מה הבא לו עכשיו, לא להחזיר לו. מה זה? אם לא הבא למוכר? כן. הוא אומר, לא, אתה אשאיר אצלך הכל טוב. למה שיגיד דבר כזה, מה הוא טיפש? אני נתקלתי בהמון מקרים, הרב. נו, ו... שגם הם ויתרו, כן. מה, ואנשים לא יודעים, כאילו, שהוא מוכר, הוא עד כדי כך, הוא לא יודע להפעיל מזגן? יכול להיות זה רכב שעבר, אני מדבר על סוחרים, מה אני נגיד, זה עבר מיד ליד, לא, זה כפרה, אז הרווחתי עדיין מה שרציתי. אוקיי, אוקיי. הרב אומר, בדירה לא יסתיר ויגיד את הזה. אבל נגיד בן אדם, הוא צריך לצאת מן הדירה, כי הגיעה לו הדירה השנייה. עכשיו, בדירה הראשונה הוא עוד לא סיים חוזה, אז בעל החוזה, בעל הדירה אומר, לא סיים חוזה, תביא לי מישהו אחר. נכון. אני יודע שבדירה יש רטיבויות, וגם אני יודע במילימטרים איפה הם קיימים. יפה. אני, גם, אני צריך להגיד לסוחר הבא. בוודאי. בוודאי. אז בוודאי. אני לא אמצא סוחר אף פעם. מזל טוב. מה זה הדירה? זה זכית. רגע. הרב, לא נגיד שבישראל נחזיר ואם זה הגול, אז אין בעיה. אז לא עיינת בער הגולה. בער הגולה מה אומר על טעות הגוי ודברים חמורים ביותר. הוא אומר, ראיתי אנשים, אילי הארץ, בעלי הון עתק, ירדו מנכסיהם בגלל טעות הגוי. אתם מבינים? אתם מבינים כמה זה מאוד מצוי שבחוץ הארץ... מה, בדרך כלל כמו אבדה? לא. שונה, עבדה אסור להחזיר, ואם הוא מתכוון לפני קידוש השם, מחזיר. אבל טעות הגוי, גם, זה מעשים בכל יום, שבת האחרונה, היהודי מספר לי, כך הוא עשה עסק עם איזה גוי וזה, כך 10,000 שקל וזה, אלים לו.
ושאלתי, זה מותר לקחת, זה אסור. הלכה יבשה, טעות הגוי, הוא איתה את עצמו, אם הוא לא ידע מזה, טעות הגוי מותרת. הוא אומר, תשמע, אני אקנס בזה לנכדים, אקנה להם תיקים ללימודים וזה, 10,000 שקל שהרוויח. אבל אם אתה תקרא את באר הגולה במקום, הוא מדבר על זה והוא אומר שלא לא טוב ליהנות מטעות של גוי. רק גדולים, אילי הון שאיבדו את ממונם בגלל טעות הגוי. טוב, אומר הפלא יועץ, הונאה במקח וממכר, יש בה איסור מוסיף על איסור גזל, שעובר גם כן על איסור לא תונו איש את עמיתו. ואין בעוון נשכחה תורת הונאה מרבים מעמי הארץ, כי לא ידעו מהי הונאה. ואני אוסיף קצת על דברי הפלא יועץ, ואני אגיד שפשוט עשו להחלפת השם. מה שקרוי להלכה הונאה, אנשים לא שמים את הדברים דוגרי על השולחן, ואז הם פשוט אומרים, לא, זה לא נקרא, זה בטח, זה לא הונאה, זה כאילו, זה טעות, שהוא טעה והוא הטעה, קוראים לזה בכל מיני שמות, ואז הוא רגוע. תשמע, אדוני, אתה גנבת, גזלת, ופה באמת זה מבחני האמונה של האדם. כי אם אדם אומר, אני הולך בתום, ומה זה הקדוש ברוך הוא, תמיד יזמן לי כלכלה לבית, מה שצריך, לאכול וללבוש, יהיה לי את הצרכים המינימליים, אז באדם אומר לעצמו, תשמע, מה יצא לך, מה ייתן לך ומה יוסיף לך, אם הרווחת לא בדרך ישרה ממון. ובאדם יודע, כמו שאמרתי עכשיו, על מכירת דירות או מרחבים, שזה הדבר הכי הכי מצוי, ומי שעובד בזה בצורה את הדירה, אז הניסיונות הם קשים, ויכול להיות שיש לו הרבה כסף מתחת הידיים, שהוא לא כסף קשר, אז זה עבודות מסוכנות. ואדם לא יעשה עכשיו, הוא יחליף מפה, איך כתוב במשנה, אל תרבה לעשר עומדות. הוא יודע באופן כללי שהוא לא תמיד עוסק בדברים ישרים, אז הוא תורם יותר לבית כנסת, אומר על הצד שכאילו לקחתי אולי לא כדין, תורם לבית הכנסת. זה לא עוזר שום דבר. גזל זה גזל, וטעות לעולם חוזרת, אדם צריך להחזיר אותה. והנה עכשיו, בימים האלה, ימי החודש שלו, שאדם עושה התבוננות, דברים הרבה יותר מסובכים מה שהיה פעם. פעם, עיקרי גנב, זה היו אלה שהולכים עם כובע גרב על הראש, והוא בא ב-2-3 לפנות בוקר לבתים, פותח מגירות וגונב. היום יש הרבה סוגי גנבות, בלי לעשות את הדברים האלה. אם, אני לא נכנס עכשיו לסוגיות של דינה דמלכות הדינה, ומאיפה כן, כן. אני אתן לכם דוגמה. אני הייתי אצל הראשון לציון, באו קבוצה של בחורי ישיבה, שאלו אותו ככה בסייעת, בימוד, הם יודעים את מי שואלים, את הראשון לציון. אמרו לו, תשמע, אנחנו למדנו בישיבה שאין בעיה לגנוב מדן ואגד. כאילו, אנחנו עולים חופשי בלי לשלם. אז הוא מסתכל עליהם ככה, מי אמר לכם את הדברים האלה? אמרו, מה, זה דינה דמלכות הדינה, והם לא שומרים כמו שצריך. ופעם, כביכול, היום משלמים כאילו לחברה. והיום, לחברה העקרונית לא אכפת, היא מקבלת את זה מהמדינה. אז שלום על ישראל, אז הם באים וגונבים ככה, יום, על מה אתה? על 5 שקלים אתה בא לגנוב. עולה לאוטובוס בלי לשלם, או שהבן אדם ככה, הבן שלו עולה לאוטובוס, יש לו כבר זקן. הוא אומר לו, קח תיסן, מה זה? הוא אומר, הוא בן 12. מה אתה? פשוט אוכל הרבה גרבר וזה, אז הוא גדל לו זקן. על מי אתה עובד? אנשים עושים ככה. מה, איפה שאפשר ככה להרוויח, מכניס אותו לגן חיות, לא כדין, אז בחרוע. זה הונאות, זה הונאה. אבל איך אנשים קוראים? תגיד, שמע, אתה גזלן, אתה עובר על איסור הונאה. אז מה אומר? לא מאמין שיש בזה בעיה. כולם עושים את זה. כולם שם כרטיסים, ואז מוכרים וקונים, יש חבר, כל הדברים האלה שמעבירים בין אחד לשני. כל דבר כזה, טעון ביקה, אני אומר, אני אפילו משנתי לא סדורה בכל הנושאים האלה. ואנשים חופשיים משתמשים בזה, כאילו אין לו בכלל שום בעיה. קרוב שלו בחבר, הוא הולך קונה אותו חשמלי בפחות בכך וכך אחוזים. אתה בטוח שזה מותר, אני לא יודע, תעיין בעצמך, באיזה אופן זה מותר, באיזה אופן זה אסור. אני רואה שאתם רוקדים היום על הכיסאות, מה קרה? הכיסאות לא נוחים? עמוס, תחליפו להם את הכיסאות. בסדר, זה נקודות שלקראת חודש אלול, צריך להתעורר עליהן, לדעת אם אנחנו הולכים בדרך ישרה, או חס ושלום יש חמאס בידינו. ודין גרמה, שהעולם הולך ומתמוטט, גלגל עניות חוזר בעולם. כמו שכתוב, עושה עושר ולא במשפט, בחצי עמה ויעזבנו. ודבר אדוני בפי נביאה באמת, אם נראה אדם שעושה עוול, הוא מתקיים לעושרו,
לכאורה, הוא אומר, מה, הוא הלך לו קלף, כן, יש לו כסף, והוא עוסק במקצוע לא מי יודע מה ישר, והוא מרוויח. והנה, אתה רואה שלא קרה לו כלום. איך כתוב, עושה עושר שלא במשפט, בחצי ימה, ויעזבנו, ואתה רואה אותו חי וקיים, ונהנה גם כן מהעושר שלו, והעושר הזה בא לא בצורה, לפי ההלכה, בצורה נכונה. אז איך אתה מסביר את זה? אז אומר הפלא יועץ, בטוח, בסוף אדם יבין שעושר שמור לבעליו לרעתו. הדרך הכתוב, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. כן, או בעולם הזה, או בעולם הבא, אולי הקדוש ברוך הוא בא ושם לו את כל מה שהוא אמור לקבל שכר פה בעולם הזה, למעלה הוא יעלה עירום וריאה. היום דיברתי עם אחד האברכים, אמרתי לו, אתה נראה לי רגוע. כשרואים בן אדם רגוע היום, זה לא פשוט. אתה נראה מאוד רגוע. כן, ברוך השם, וזה, מה יש לדאוג? תראה, אתה יודע, אני חושב על זה, שאנחנו עוסקים עם ציבור. ובאמת, לפעמים יש לנו איזו הרגשה שאנחנו רואים, תשמע, כמה באמת אנחנו משתדלים ועמלים על התורה, ומעבירים שורי תורה. ואם הרב שך, על הספר שלו, כן, אבי העזרי, לפני שהוא נפטר, אז הוא התחיל לבכות, אמרו לו, רבי, מה אתה בוכה? אתה עולה למעלה עם סט ספרים שאתה כתבת, אתה חיברת, והוא אמר להם, תשמעו, הכרטיסייה מנוקבת. הכרטיסייה מנוקבת, אי אפשר להיכנס לשום דבר בשמיים, כי את הכל הוא קיבל את שכרו פה בעולם הזה. ויכול להיות, דווקא אנשים עמלי תורה והכל, יכול להיות, אדם פתאום עושים לו איזה יומים כזה, והוא מרגיש איזו הרגשה כזאת היא טובה, וואי וואי, איך שרים לכבודי, איך עושים לי איזה כבוד, איך מנשקים את הידיים, איך עושים זה, ובן אדם אוכל את כל מה שהוא אמור לאכול בעולם הבא, הוא מגיע למעלה, ואת מה, איפה כל התורה שלמדתי ולימדתי? אדוני, מה היה לך רע בעולם פה למטה? קיבלת הכל, כיבדו אותך, אכלת את כל מה שעשית. ולכן אדם צריך לעשות התבוננות, אם באמת מה עושה לו טוב ומה לא עושה לו טוב, ולעבוד על עצמו, אני לא אומר חס ושלום, לכעוס על אחרים שבאים ועוזרים ונותנים ועושים, וכביכול הוא אוכל את עולמו וחייו, האדם יראה, יעבוד בינו לבין עצמו, איך הוא מרגיש ברגשות האלה, אם הוא באמת בא וסוחט פה את העולם הזה, ונהנה מהתורה שלו, פה בעולם הזה, להשתמש בתגע חלף, הוא שומר את המשנה, אז זה התבוננות, אסור לנו לעבוד על עצמנו, קודם כל באיסור הונאה, שאנחנו לא נעשה הונאה לעצמנו, בינינו לבין עצמנו. לפעמים אדם מרגיש עם עצמו, מה, אני מגיע ברוך השם לימים נוראים, ואני חושב עם שנה, חתיכה הוא היה להתקבל. ככה, יכול להיות שאנחנו חושבים ככה, בגלל זה אנחנו רגועים. כאילו תגיד לבן אדם, למה אתה לא לחוץ, למה הכל רגוע לך? מה רע, ברוך השם, תראה איזה חתיכה הוא היה להתקבל, כמה התקדמתי השנה. בסדר, נכון שהקדוש ברוך הוא שמח בזה, נכון שאתה גם צריך לשמוח בזה שהתקדמת הרבה, אבל זה לא אומר שאנחנו יכולים לשבת על זרי דפנה. אנחנו צריכים לשמוח, זה אמור לתת לנו דלק, כי אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך עצבות, מתוך הרגשה, תשמע, כמה שאני עושה ואני לא מתקדם שום דבר, וזה שטויות. לא, צריך שהדברים האלה ייתנו לנו דלק, ונבין, ברוך השם, באמת שהתקדמנו עוד שנה, אבל יש לנו הרבה מה לעבוד. ואדם רואה ומקבל לפעמים חלישות הדעת, הוא רואה אנשים באמת שעמלים בתורה, באמת, באמת, באמת. ובאמת זוכים גם כן לברכה של לימוד התורה, רואה, פתאום אתה רואה אותו שולט מכל הכיוונים, מבין, מונח בתורה, איזה קינת סופרים הדבר הזה. אז מה באמת אתה, אם תעמוד ליד האנשים האלה, לא יהיה לך פתרון פה בכלל. אנחנו לפעמים בא בן אדם, הוא אומר, אני מרגיש עם עצמי שאני טוב בתורה, ואני מונח בתורה, ואני יודע, סימנים בשולחן ארוך. אדוני, יש 1,700 ומשהו סימנים בכל השולחן ארוך. ובכל סימן, יש לו טור, ויש בית יוסף, ויש בח, ויש דרכי משה, ויש אורח מישור, ויש הגאות והערות, ויש שולחן ארוך, ובאורח חיים יש משנה ברורה ובאור הלכה, ויש מגן אברהם, ויש תז, ויש מחצית השקל, ובחושן משפט יש לך את הסמה, ויש לך את החם, יש לך את הקצות, יש לך את הנתיבות, יש לך את הפתחי תשובה. אז מה אנחנו, טיפה מן הים, ואדם יודע קצת אורח חיים, יודע איזה הלכות ברכות, אני יודע, אומר לעצמו, מה, ברוך השם, הלכות ברכות, אני יכול להגיד לך, הלכות ברכות זה טיפה בים, תוך 1,700 ומשהו סימנים, מקוף נונחת,
תעשה עד, נגיד, הלכות רשע מתגימל. נגיד, עד הלכות תפילת ערבי, מלכה וערבית. עד רשע מתגימל. אז 140 סימנים, אור החי, משנה ברורה. אבל מה, עשית הכל מגן אברהם? עשית הכל טז? עשית מחצית השקל? לא עשית. אז מה, שערי תשובה? משנה ברורה, בור הלכה? עשית הכל? אז לפעמים נותנים לנו הרגשה, תשמע, אתה מונח, אתה... וואו, איזה חלק יש לך בתורה. למה? כי אתה אשקלוני, ואתה מסתכל בסביבה שלך, אתה שכנה עם גופייה, בעלה אוכל, אוכל נבלות וטריפות, והשכנה השנייה, אני לא יודע מה, ואתה מסתכל ואתה אומר, תשמע, יחסית לאזור אני טוב. אדוני, לא בוחנים את זה פה. בואו ניקח אותך למקומות שיש אנשים תלמידי חכמים באמת. בשמיים שמים את האדם מול כולם. גם אנשים בחוץ לארץ אפילו, אם לא הגעת אליהם, גם אנשים בחוץ לארץ. ויש אנשים מונחים. מה זה, חושן משפט, זה תחום מאוד מאוד קשה. הוציאו ספר, אחד, פסקים ותשובות בחושן משפט. מסימן קוף נון וב, הלכות נזקי שכנים, עד הסוף. זה נכס, הוא מחוץ לארץ, חכם מחוץ לארץ עשה את זה. איזה ספר נפלא, איזה מתוק, איזה שליטה באחרונים, איזה יופי. ואתה אומר לעצמך, תראה, תראה כמה באמת בדור הזה יש תלמידי חכמים שהם לא ידועים. אתה רואה שהוא מונח, פתחי החושן, גם כן, הסט, 10 חלקים. אז לפני שאנחנו תופכים לעצמנו בשכם, נגיד, ברוך השם, מה שמגיע לנו כל הכבוד, מגיע כל הכבוד. אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לעבוד. לא סיימנו את העבודה, אנחנו פה כדי להתקדם. וזה כלל העונה, שלא הותר לשקר ולשבח את מקחו במה שאינו. או לומר שקנה אותה בכך וכך, שכבר נתנו לו כך וכך, מה שאינו אמת. כן, הוא רוצה עכשיו למכור איזה נכס, אז מה הוא עושה? הציעו לי כבר על הרכב הזה כבר 20,000 שקל. אתה רוצה? לא פחות, אני לא שווה לי למכור. אבל באמת, הציעו לך 20? לא, בינו לבין עצמו יודע שלא, הוא סתם עושה הונאה כדי. ויותר מזה, אנשים דתיים, מה עושים? מרימים טלפון לבעל דירה ועובדים עליו. אומרים לו, כמה אתה רוצה על הבית? אומרים, אתה יודע, זה בית סמוך לים, פחות או יותר, וזה, אתה יודע, 3.5 מיליון. מה אתה משוגע? לך, בום, מנתקים לו. עוד אחד מתקשר, כמה אתה רוצה את זה? 3.3? אם תקבל 2.5, תגיד תודה, בום, מנתקים לו. ראיתי ספר שדן בזה, הוא אומר שאין בזה בעיה, ככה הוא כותב. למה? כי אין עונה בקרקעות, אומר אין בזה בעיה. זה מידת בני אדם, אפילו לא דתיים, חילוני, תגיד לו את זה, זה לא נראה רמאות, אתה לא מרמה. אתה מרמה. רוצים לתת אשליה כאילו המחיר הוא כך וכך. יפה. זה עונה, זאת עונה, עושים עונה. אתם מבינים, אז כאילו דברים שלא נחשבים בעיני האדם לכלום, ואתה אומר, מה, ככה כולם עושים, אחרת אנחנו לא יכולים לעבוד. כולם עושים, אבל הגיהנום גדול, יש מקום לכולם בתוך הגיהנום. אם אדם לא מקפיד על ההלכה, לומד חושן משפט, הנה זה רש כף זין, יש לך דיני גניבה וגזלה, סימן שמח, יש הרבה הלכות בדברים. ואין צריך לומר שאסור לפרקס את המקח, או לערב רע בטוב, כדי שיהיה נראה טוב לעין, ותחתיה תעמוד הבהרת. זאת אומרת, הוא לוקח איזה משהו שהוא רוצה למכור, והוא משפץ אותו, שיראה חדש. כן? והוא מציג אותו כחדש וטוב. מאפסים לפעמים את השעון מד קילומטראז', נכון? מה? ברכב, ברכב. אה? מורידים, משחקים איתו. כן. כן? לא תמיד אפשר. בא למרכז, איזה... הוא עשה את זה, אחרי שבוע, אה, לא תמיד אפשר. אחד אמר לי, דתי. אמר לי, תשמע, אני לא משלם מים. אז זה היה התקופה שהיה את השעונים, עם השעונים. אז הוא שם שם מגנט של רמקול, משהו כזה, התפיס את השעון, הוא לא משלם מים, מילה בריכה ככה, הוא אומר, ככה מילאתי את הבריכה, לא משלם. לא, אתם רואים, הוא דתי, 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 הוא הולך להתפלל, הוא מספר לי את זה לתומו, אתם מבינים? כאילו, זה לא, הוא לא חושב שהוא עושה משהו רע, ממי גנבתי? כאילו, פעם היו באים עם הגרב וגונבים באמצע הלילה, היה מצפון. היום זה כבר הפך להיות כמו עריות, הוא הסתכל על אישה. מה, אתה עושה תשובה על זה שהסתכלת על אישה? עוד דקה אתה צריך עוד פעם לעשות תשובה. אז מרוב שהיום כל העיסוקים עם כל מיני גופים, ואדם מתרגל לגנוב ולשקר כדי להוציא כל מיני כספים מביטוח לאומי וכדומה.
אז גזל. או להראות אחד וליתן אחר. כן, הוא מדבר על מוצר מסוים, בסוף הוא דוחף לו תיק מוצר אחר. הוא אומר, זה בדיוק אותו דבר, זה לא, זה רק, אני הראיתי לך את הקודם, כי לא היה לי במלאי, וזה מוכר לו משהו אחר. זה עונה. כל עושה אלה, תועבת השם, כל עושה עוול. אתם רואים לפעמים בסופר, אתה הולך, קונה איזה סלסלה של פירות, השכבה העליונה רעננה, השכבה התחתונה רקובה. איך יכול להיות ככה? עושים חבלה את זה, אתה מערבב, וישן עם חדש. וזאת עונה, זה שולחן ערוך, זאת עונה. ואין צריך לומר, אם עושה עוול במידה או במסורה, שהוא קרוי עוול, סנוי ומשוקץ. תראו, סתם, אני נותן להם דוגמאות, מה אני כאילו מהחיים ככה. אחד שמן, אבל הוא לא עוד כדי ככה היה שמן. ורצה לעשות את הניתוח, הצרת קיבה. אז הוא, פתאום אני נוסע באודו שלו, אני מרגיש ככה בכפות הרגליים, אני הרגשתי איזה ברזלים. הוא אומר, מה זה הברזלים האלה שאתה הולך איתם פה באוטו? הוא אמר לי, כשהוא הלך לעשות את הבדיקה, אתה צריך להגיע למשקל 100 ומשהו. וחסר לו כמה גרמים, כמה קילו. אז הוא שם את המשקולות האלה בתוך הנעליים, ועלה על המשקל כדי להגיע למשקל הראוי, אתם מבינים? כדי שיממנו לו את הניתוח. נו, אתה יכול להיות רגוע עם זה? הוא בא לניתוח, רגוע, גנב, אבל לא יודעים, אף אחד לא יודע, רק אני יודע, אף אחד לא יודע שהוא גנב. רואים, אז אנשים לא קוראים לזה גניבה, כי הוא דתי, וילדיו בתלמודי תורה, תשאל אותו אם מותר לגנוב, אגיד לך בוודאי שזה אסור. אבל מה יקרה גניבה? זאת הבעיה, תחום מאוד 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 מטושטש, אי אפשר לדעת, הגופים גונבים, הביטוח לאומי גונבים, כל מיני דברים כאלה שאי אפשר לצאת מהם, ואם אדם ירד לפרטים, אתה רואה שזה מאוד מאוד מסובך. אבל למה להגיד שגופים, כמו אותם עוסקי ביטוח לאומי, שאם אתה לא, שאם באדם לא מגזים, עד שהוא גוסס, הוא לא יקבל שם. אלא מה אנחנו, באדם באמת מגיע. מגיע לו, אבל השאלה כמה, אבל השאלה כמה מגיע לו. אם הוא מגזים 100 ומקבל בסוף יותר ממה שאמור להיות, תמיד, אז הוא גוזל. אם, בסדר, לא נכנס עכשיו לכל הפרטים, אבל באופן כללי, זה יכול להיות בעיה. וכאשר עונשם של מידות יותר מעונשם של העריות, ובוודאי שהיא לא תסלח, ואחריתו יהיה נבל ורע בעולם הזה, מלבד עונשו השמור לו לעולם הבא. וידוע שתחילת דינו של האדם שואלים אותו, נסעת ונתת באמונה, הבוטח בהשם, נושא ונותן באמונה. תראו, יש שכן שבונה, הביא קבלן. קבלן בא, מעלים ברזלים. אומרים לו, בתוכנית כתוב כך וכך ברזלים. אתה לוקח על הראש שלך שיפול בניין, לתת ברזלים לא כמו שכתובים בתוכניות או זה. ככה עושים. אז זה, גם הכסף גורם לאדם חס ושלום, יכול לעבור גם כן על לא תרצח. אם אתה בונה דברים לא חוקיים כדי לחסוך בממון או כל הדברים האלה, אז זה גם גזל וגם זה אביזריו של שפיכות דמים. חסד השם מסובבון וברכת השם מתעשירן. בוודאי לא יחסר לחמו ויהיו מזונותיו ביתר ובנחת. אשרה בעולם הזה טוב לו לעולם הבא. אין אמת כי יצר הממון מעבר פיקחים ומורה יתר לנפשו. אבל על כגון זה אמרו אדם ניקה בכיסו. יגביע שכלו ויכבוש את יצרו. והתרצה ברצון גמור, אפילו אם אני נכנס תחת שימות ברעב, כדי שלא יהיה רשע בפני המקום. זאת הונאת ממון. עכשיו אומר הפלא יועץ על הונאת דברים. גם זה אנשים לא מודעים לפרטים של הונאת דברים, כי גם ברש כפחת, שם כתוב דוגמה, שאדם עושה לחברו הרגשה כאילו הוא עשה לו טובה. בסדר? הוא אומר לו, תשמע, בוא, אני נותן לך עכשיו מתנה. את המתנה הזאת הוא קיבל מהוועד הבינלאומי אני יודע מה, לאחד מהדברים שהוא מתנדב, כן? הוא קיבל את זה, הוא בא לחבר שלו, תראה איזה יופי, תראה מה הבאתי לך, מה הבאת לו? אתה קיבלת את זה מתנה ואתה נותן לו ואתה מראה כאילו קנית את זה, אז זאת הונאת דברים, זה חמור ביותר, זה גניבת דעת, הוא גונב את דעתו. ויש כאלה רוצים להתפאר כל הזמן, הנה עכשיו בחירות, אז הם באים למתמודדים, תשמע, אני עשיתי בשבילך, אני עושה בשבילך. תהיה אמיתי, מה אתה עושה, תגיד, מה אתה לא, אל תשקר. כי הוא רוצה עכשיו לסחוף עטבות, אני שומר לך, אתה תשמור לי. אז חס ושלום, לא יעבור אדם על גניבת דעת. במקרה יוצא לו לעזור למישהו, והוא לא באמת טרח על זה. אסור לו להגיד, אני עזרתי לך. ויש הונאת דברים שהוא חמור מהונאת ממון.
מה שאמרו, כל השערים ננעלו חוץ משערי עונה. למה הגמרא הייתה כל כך קיצונית וסיפרה באותו מקום את המעשה של רבי ריש לקיש ורבי יוחנן. שאיבדנו שני גדולי עולם, גם רבי יוחנן וגם ריש לקיש, בגלל הונאת דברים. שבגלל שרבי יוחנן אמר, להסתיידי להסתיותה על ריש לקיש, וריש לקיש התעצב ונפטר, ואז רבי יוחנן לא היה לו עם מי ללמוד, אז איבדנו גם את רבי יוחנן וגם את ריש לקיש בגלל הונאת דברים. אז הם לפעמים מלגלגים, צוחקים אחד על השני ומרגישים את זה הכי הכי פתוח. ויש אנשים שנפגעים. אז ממילא זה נקרא הונאת דברים. גם כי רבים נכשלים, כי לא ידעו מהי הונאת דברים. והכלל, כל שמצער את חברו בדברים, הרי זה הונאת דברים. כדי לדע באיזה דברים מצער את חברו, יקיים מה שכתוב, מנדסני הלך לחברה אחלת העביד. בסדר? לפעמים אנשים עושים איזה מבחן. בסדר? נגיד, הוא לא עבר. הרגשה קצת לא נעימה, הוא לא אוהב שכולם יודעים. לא, אני מסכן, ראית? לא עבר. למה אתה מספר? אולי הוא לא רוצה שידעו. למה אתה מספר? אתה רוצה שעליך יגידו דברים כאלה? אתה רוצה? לא. אז מנדסני הלך. אומרת, מה, אני לא יודע אם הוא מקפיד או לא מקפיד שיגידו. מנדסני הלך לחברה אחלת העביד. ורבים מעמי הארץ מצערים את חבריהם דרך שחוק וקלות ראש כדי להרבות שמחה של הוללות. אפילו לא בדיבור, אלא אפילו לפעמים אדם סתם משפריץ מים, שם לו על המעשה קונדס כאלה, שיש כאלה אנשים שלא התבגרו ונוהגים כמו ילדים קטנים. אז זה נקרא עונה הדברים. והרי הוא כיורך עצים, ואנוש יענש באופן שתהיה השמחה תוגה. לפי חומר שבו צריך לעמוד על המשמר, אדם עשוי להקפיד ולהרגיש ולהצטער אפילו על שיחה קלה שמדברים עליו, והוא אינו מרגיש בצער חברו. כשמדבר, הוא מספר לאנשים דברים, הוא לא שם לב בכלל שהוא פוגע בחברו, חושב ודע, מה אם אני מצער אותו בשביל שעשה עם שלו כהוגן? הדין עם מי לצערו? הוא חושב שהוא רוצה לעשות לו לא תיקום ולא תיטור. הרב פינקוס מספר. דבר הכי פשוט. אתה יכול לצייר כל בן אדם בצורה הכי טובה שיכולה להיות, ובצורה הכי גרועה שיכולה להיות. הרי החפץ חיים גם דן בזה בלכות לשון הרע, עושים לפעמים ישיבות של מורים, דנים על התלמידים של שנה שעברה. ככה מול כולם, פתאום אומרים, תשמע, תלמיד פלוני, וואו, וואו, איזה בלגן עושה בכיתה. מורה הבא מקבל אותו, והוא בא כבר עם רקע, אחרי שהוא שמע דברים, הוא מסתכל ישר והוא פסל אותו. איך הגמרא אומרת, למה יש תלמיד שהוא לא מצליח בלימודו, והוא פנים לא קלקל. זאת אומרת, הגמרא, אם הרבו לא מאיר לו פנים, הוא לא יקבל ממנו את התורה. אז רבו כבר הוא ניזון מאנשים אחרים על דברים שהוא עשה, וכשהוא בא עכשיו ללמד אותו, זה לא ילך. אז הוא אומר שהוא לא מרגיש בצער חברו, וחושב, מה אם הוא מצייר אותי בשביל שעשה עם מי שלא כהוגן? אז אומר הרב פינקו שמה, כל בן אדם אתה יכול לצייר בצורה הכי שלילית שיכולה להיות. לכאורה תגיד, שמע, אני מכיר אנשים טובים, טובים, איך אפשר? ואז הוא מספר מעשה. היה איזה אברך שאחותו רצה להתחתן עם מישהו אחר, ולא התאים לו השידוך. אז מה הוא עשה? לקח את אחותו לבית של אותו חתן, בואי, בואי, בואי. עמדה שם בשעה שהחתן היה בביתו, בדיוק, בא לאכול ארוחת ערב, והוא מתחיל להגיד, תראי איך הוא אוכל, תראי איך הוא אוכל, תראי איזה בהמה, עם זה את הולכת להתחתן, תסתכלי. ושוב, לא יכלה להסתכל עליו. הבנתם? מה הוא עשה? הוא פשוט הגביר את הדמיון שלה שתסנה אותו. אין, שום דבר הוא לא עשה. כולה אכל ארוחת ערב, יכול להיות אפילו כדרך כל הארץ. איך כתוב? שאל תראה את האדם משעת כלכלתו. ראיתי, יש פוסקים אומרים, אם האדם יש לו לפעמים בעיות בשלום בית, לא מסתכל בעין טובה על בן הזוג שלו, אז שישתדל להעלים מים מדברים, כל מיני סיטואציות. נגיד, אשתו ככה בחדרי חדרים על הסלון שמשעמם לה, אז היא קוראת ספר ומחטטת באף, נגיד. אז הוא מתבונן ככה, אומר לה, איך זה זה מגילה, איזה. תגיד, אתה רואה דבר כזה, אחר כך זה מגיל, להסתכל, נכון? אז מה, ראיתי כמה בעלי מוסר כתבו את זה. אל תסתכל, אל תסתכל, אתה גורם לעצמך שאתה נגעל ממנה, אל תסתכל. תומי נותנת איזה פיוק, ככה, כל הסתימות שלה מול הפרוסות לפניך, כיסבי השדה. אתה אומר לה, מה זה, זה, וואי, מה, אתה לא יכולה לפייק, תשימי יד. אל תסתכל, אל תסתכל, במצבים מסוימים, לא להסתכל, גם על חברו כתוב, בשעת כלכלתו, לא להסתכל, לא יתבונן. בסדר?
הלאה. ואם הוא דרך שחוק, אין כאן צער, כי כן דרכם של בני אדם לשחוק, אמרתי מעולל, תוך כך אין איש ניחם על רעתו. ועכשיו לא אבון אשר חטא. אבל ראוי לדעת, לא הותר לצער בדברים, אפילו את מי שצער אותו. זאת אומרת, הוא נותן לו אחד, הוא מחזיר לו. לפעמים חברים ככה, הוא זורק לו, הוא זורק לו בחזרה, הוא זורק לו, הוא זורק בחזרה, לפעמים נפגעים. אלא אם הוא רוצה, יהיה דרך תוכחה מגולה מאהבה. אתה רוצה באמת להעיר למישהו ככה, ובאמת בנחמדות, אז קודם כל בינך לבינו, ובאמת שירגישו שדברים היוצאים מן הלב, נכנסים ללב. אבל יש באדם בא וככה עוקץ את חברו. הקיצות האלה, יש הרבה פעמים שאנשים נפגעים. הם לא יגידו, הם לא יראו את זה, הם לא יחשב אפילו שהוא פגע בו, אבל פתאום, אתה יודע, פתאום הוא בא אליך ואומר, תשמע, מה שאמרת, ככה נפגעתי. נו, מה אתה, נקבה, תפסיק להיות כזה, תפסיק כזה, כמה שמלן, אסור לעשות את זה, שם אחד ושלום, אנשים נפגעים, אתה לא יודע איזה ריק שעומד לפניך. אבל אם עושה לנקום נקם, עובר בלא תיקו ולא תיתור. בוודאי שצוותה התורה שלא יונו איש את עמיתו, לא יוצריכה לצוות על עמיתו מבקש טובתו. לאטו בשופטני עסקינה, זאת אומרת, לא תונו איש את עמיתו. אז הוא אומר, על מי מדובר? מה, אם על האוהב שלו, מה, מדובר שאדם עושה הונאה לאוהב שלו? אלא ודאי שהתורה דיברה על מי? על לא להונות את השונא שלו אפילו. שאסור לו לדבר על השונא שלו, או לצער את השונא שלו, ולהזכיר לו כל מיני דברים לא טובים. אלא אפילו אם ציערו, לא הותר לשלם לעושה הוראה כרעתו. אם הוא דרך שחוק, נמצא שעושה שחוק בדמו של זה, והרי הוא בכלל ליצנות, ותוספות כתבו, שזה בכלל אביזריו דשפיכות דמים, שיהרג ואל יעבור. אם אומרים לאדם, תבייש את חברך ברבים, תגיד עליו כך וכך, כן, והשולחן ערוך כתב את זה, ברש כפחת, לא יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים, פשע אכל נבלות וטרפות, עכשיו אתה עוסק בתורה, ולפעמים אני, ברוך השם, זכיתי לעסוק עם בעל התשובה, יכול להיות אברך, לומד, פתאום נכנס איזה מישהו, לא אני, וואי וואי, הוא בא אליי, אומר לי, שמע, זה, אם הוא פה, מה זה? דולפינים היה אוכל, היה אוכל. מה, איך זה? הוא פה? איזה בן אדם צדיק, כל הכבוד. לא יודע, מה אתה? אתה בא עכשיו לפרגן לו או מה? מסכן, אנשים מתביישים. מה זה פלוני, אתה יודע מה הוא היה פעם? איזה בן אדם, איזה בריון, ניקו לו קעקועים, הוא לא ירד, תראה לו. מה אתה עושה? אתה מבייש את הבן אדם. אומרים, תוספות, יארג ואל יעבור, זה אבי זריו, לשפיכות דמים. והוא מה שאמרו על הליצן, תחילתו איסורים וסופו כליה. לכן יהיה אדם זהיר מעונת דברים. בפרט יהיה זהיר מעונת אשתו, זה הכי כיף. הכי כיף, אדם מכיר את אשתו בעל פה, הוא יודע בדיוק מה עושה לה כזאת הקיצה, הוא נותן לה אחת, בום, משבית אותה. עכשיו לפעמים היא צוחקת. אבל היא צוחקת מתוך מה? מתוך פגיעה, מתוך זה שהיא לא נעים לה, שהוא אמר דבר כזה. הוא אומר, וואה, איזה אישה כנועה, חבל על הזמן, איזה מידות יש לה, איזה יופי. יכול להגיד על מה שאני רוצה, ואתה מבייש יהודי, מה, אשתך, אדם שמזיק את אשתו, הוא לא חייב. הוא חייב כל החיובים, גם הממוניים, וגם חס ושלום אם פגע לה בנפש. שמתוך שדמעתה מצויה או נעתה קרובה, לעולם יהיה אדם נוח לבריות, ותהיה רוח הבריות נוחה ממנו, ובזה יהיה נחת רוח למקום. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. רבי חנניה, בן הקשר מרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך.